גם היום אנחנו עושים אימון ברוח השייטת עם בוגר שלנו. יש לנו עשרות לוחמים בוגר השייטת וגם מפקד השייטת. והאימון הזה למה הוא חשוב? כי כל פעם שאתה רגיל למאמן שלך, אתה כבר, יש לך מישהו מוכר. פתאום יש לך מישהו שאתה לא מכיר, אתה לא יודע מה לצפות, אתה לא מכיר אותו, אתה לא יודע איך להתנהג, ואז אתה צריך להתאים את עצמך למציאות חדשה. גם אם עושים אותם תרגילים, אבל זה לא אותם תרגילים. כל פעם תרגילים אחרים. זה משנה לגמרי את התמונה. ותזכרו, נורא נורא חשוב לגוון, כי ברגע שאתה עושה אותו הדבר כל הזמן, הגוף מתרגל וגם השכל מתרגל. האימונים שלנו בימי רביעי נקראים אימוני כושר מנטלי. זה אימונים שבהם אנחנו מאתגרים דרך הפעילות הגופנית במיוחד את החניכים, בכדי שיוכלו לפתח את תחושת המסוגלות שלהם. והנושא הזה מאוד חשוב. אני כותב בספר שלי על השייטת ועל כל היחידות, מי שאין לו מוזמן פה להזמין את הספר, אני אשלח עם הקדשה אישית. אבל תזכרו שמעבר לידע חשוב לתרגל. מי שמכם מתרגל חדרי כושר, פארקים, או אפילו בקבוצת תחנה לצהל, ועושה כל פעם את אותם דברים, סופו של דבר מסתגל. אנחנו צריכים ללמוד לעשות דברים שונים ומגוונים, משום שזה מה שיחכה לנו בצבא. יחכו לכם אנשים שאתם לא מכירים, יחכו לכם סוגי אימונים או דרך התנהלות באימון שאתם לא מכירים, גם בגיבושים כמובן וגם בצבא. לכן אם אתם רוצים להתכונן כמו שצריך לצבא, חשוב מאוד לגוון. הלאה, תרגיל נחישות, נוסח שייטת, אלמנט של קו מגע, צריך לצאת מעגל, אחד באמצע, ומי שבאמצע צריך באגרסיביות ונחישות לצאת, לצאת מהמעגל. הלאה, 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 הלאה. הלאה, בר, צא כבר, צא. צא בר. תפגעו אותו. תפגעו אותו. חזק. חזק. צא, בטח שלך. חבר'ה, חבר'ה, זה תקור. הלאה, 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 הלאה. הלאה, טוב, טוב. הלאה, להחליף מיד, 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 מיד. ו... חלק מהעניין, תשימו לב באימונים כאלה, זה עשית משהו, אתה לא עכשיו, נח, מתאושש. הלאה, ישר, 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 מי נכנס? הלאה. זה העניין, להיות חזק בראש. סוג התרגילים הזה מאוד מאוד מפתח. הלאה, ו, ו, להילחם! הלאה, איפה אתה, עמית? איפה אתה? איפה אתה, עמית? רק לא לחנוק, הלאה. הלאה, צא, צא, צא! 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 טוב, טוב, להילחם, להילחם. לא לתת לו, הלאה, הלאה. עמי, צא, צא. עמי. עוד פעם, אימון מלוחם מהשייטת. הלאה, ולמה מחכים? קדימה. שימו לב, חבר'ה, המעברים מאוד חשובים. עוד פעם אני אומר, עשית משהו? אתה לא עכשיו נח ו... מתאושש ובזבז זמן תכלס. חייבים להיות חדים. טוב, טוב, טוב. הלאה, לתפוס אותו, לתפוס אותו. הלאה, טוב. הלאה, חבר'ה, כמו השואה. הלאה, איתי, הלאה, דניאל. ברכיים באוויר. קדימה, קדימה, קדימה. הלאה. הלאה, הלאה, הלאה. הלאה, איתן. קדימה, יאיר. הלאה. הלאה, שביט, הלאה, הלאה.
על הנרקיס. הלאה זיו, 10 שניות אתה יוצא, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, איפה אתה זיו? 8, 9, 10, הלאה, טוב, יפה מאוד. הלאה, הלאה, להילחם, להילחם פה. דוב קטריאל, הלאה, הלאה. טוב, טוב, טוב. הלאה, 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 לא לוותר. טוב, טוב, להילחם. יאללה רום, להילחם, סע, סע! אייל, קדימה, קדימה, קדימה. הלאה ניר, סע, סע! אף אחד לא עוצר. חזק, חזק, חזק. חזק, חזק. הלאה, הלאה, הלאה. מי שמגיע מצב חשיבה. מי שמגיע מצב חשיבה. הלאה רותם, סע, סע, סע. לתת לו. הלאה, מי שעוקב 5 אנשים עובר לריצה. הלאה, הלאה, הלאה. בעיניים לא יעקוף אף אחד. מי שלא רוצה לעקוף לא יעקוף. הלאה, טוב, והבא בתור, הלאה. מיד, מיד, מי הבא בתור? כנסו. הלאה, אריאל, צא. טוב, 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 טוב. הלאה, יפה. הלאה, חליף, ו, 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 מיד. הלאה, תרגיל אגרסיביות. מאוד חשוב, גם פיתוח תחושת מסוגלות, גם היכולת להילחם כשקשה, לתפוס אתכם בגיבוש, במסלול, בחיים בכלל. הלאה, טוב, טוב עידן, הלאה, טוב חסין, הלאה. הלאה, איפה אתה חסין? צא. הלאה. Oh.
אה, להילחם, להילחם. טוב מאוד, טוב מאוד, יפה. הלאה, ו, ו, ו. ו, ו, הלאה. הלאה, קדימה. הלאה, סע, סע, ביילין, סע. הלאה, ו. זהו, די. ו, עוד פעם, כנס, כנס לאמצע. הלאה, מרק, ו. ו. טוב, יפה.